חי ואני דק. ואנחנו חיידקים. אנחנו רוצים להזמין אתכם להצגה החדשה שלנו. חי ודק. רגע, אולי זה רעיון לא טוב להזמין אותם להצגה שלנו, כי אז הם ילמדו כמה זה חשוב לצחצח שיניים. ושזה חשוב לאכול המון ממתקים. ואחר כך לא לצחצח. עוד חיידקותך אתה ממש פיקח. טוב, אז שלום. לפגוש אתכם יהיה חמור.